מעולם לא תיארתי לעצמי שאצליח להוריד 34 קילוגרמים, בלי ניתוח, בלי אור עודף, בלי סימני מתיחה, ובלי לוותר על הדברים שאני אוהבת. אני אליה, כשהתחלתי את תוכנית האונליין של שחר ג'אנה, שקלתי 99 קילו. הייתי עייפה מדיאטות קיצוניות, ממסגרות שלא מחזיקות ומהבטחות ריקות. אבל כאן הכל היה שונה. מילאתי שאלון אישי, קיבלתי תפריט שמתאים בדיוק לי, עם סושי, פסטה, שוקולד, מסעדות, פשוט הכל. לא ויתרתי על כלום ועדיין ירדתי, כי למדתי לשלב הכל נכון. אפילו בתקופות הכי מאתגרות, כמו חגים, חופשות וסופי שבוע, לא נפלתי לתירוצים. להפך, המשכתי ובכל הכוח. כי זה מותאם אליי ופשוט, ואם גם את חולמת על שינוי כזה, תוכנית האונליין של שחר ג'אנה היא הכתובת.